כמה זמן לא ראיתי אותך. מה שלומך? תגיד, התגעגעת אליי או שזה קעקוע חדש? אני, זה קעקוע חדש. תגיד, איך אתה מרגיש אחרי שאתה כבר לא בבית של האח הגדול? בוא נגיד שאני מתאושש, לא היה פשוט, אבל הנה, חזרנו לחיים. מה יותר קשה, להיות שם או לצאת משם? לצאת משם, וגם להיות שם. מה עשית כאילו בזמן הזה מאז שיצאת עד עכשיו? מתאושש, רואה חברים. הנה, באתי לראות את הסוכנת שלי עכשיו. תגיד רגע, אז אתה, מה זה סוכנת? יש לך תוכניות לעתיד, אתה אומר? מה, כן. לא? מה, עוד ריאליטי, מה? לא, אני נכנס לחזק למה שאני הכי אוהב לעשות, מוזיקה. באמת? כן. דבר איתנו, תן איזה טעימה. יש לנו מיאמי, יש לנו דובאי, יש לנו... מה? דובאי? מה קורה בדובאי? יש לנו מיקונוס, יש לנו הרבה חול, הרבה ניגונים. תגיד, דיברת עם החבר'ה מאז שעזבת? לאט לאט. לאט לאט. עם זהבה דיברת? עם זהבה עוד לא, אבל דיברתי עם יהודה, דיברתי עם ימית, דיברתי עם רונית, דיברתי עם אילון, עם דניאל. איך זה לדבר איתם? כיף, כיף, כיף. הכל בסדר? הכל מגניב. אז זהבה לא סיפרה לך עדיין מה עשתה עם הכסף, אה? עוד לא, אבל אני פוגש אותה שבוע הבא, יש לנו איזה טרק ביחד שאנחנו הולכים לעבוד. מוזיקה! מגניב, ג'וזי, תודה. תודה לך. בהצלחה והאזרחות. תודה.